פעם ברצוני להשיב לשאלה הבאה: מה צריך לעשות האדם כאשר הוא מרגיש אובדן דרך מוחלט? יש הרבה מצבים בחיים שהבן אדם מרגיש שהוא מסתבך עם עצמו, ולפעמים הדברים האלה מגיעים עד כדי כך למצב שבו האדם מרגיש שהוא איבד את דרכו לגמרי, שאין לו מושג מה לעשות, אין לו מושג מה יותר טוב, אין לו מושג מה יותר רע, והאדם שואל את עצמו, מה אני צריך לעשות? עכשיו, כשאדם נמצא בתחושה של אובדן דרך, זאת אחת התחושות הכי קשות ביותר בעולם, כי הרע שיש לאדם, כפי שכבר הסברנו, הוא תמיד נובע מתחושה של ספקות. כשיש לאדם ספקות, זה תחושת הרע. אנחנו נמצאים בעולם שיש בו הרבה דברים נפרדים. יש דעות נפרדות, תפיסות מציאות שונות, יש דברים שונים, רצונות שונים, הרבה מאוד דברים שונים. ומה שבעצם גורם לאדם לרע זה הפינג פונג שהוא עושה כל הזמן בין הרצונות שונים. פעם הוא רוצה את זה, פעם הוא רוצה את זה, פעם הוא חושב אולי זה טוב, פעם הוא חושב אולי זה טוב. האדם מנסה להשיג איזה משהו, ואז הוא מגלה שזה לא טוב, אז הוא מתחיל לרצות משהו אחר. והאדם כל הזמן עובר כמו מטוטלת כזאת בין הרצונות השונים. פעם אחת הוא בטוח שזה טוב, ואחר כך הוא אומר, רגע, אבל אולי דבר אחר טוב. וכשבן אדם עושה משהו, תמיד אומר, רגע, אבל אולי יש משהו אחר יותר טוב. וכשהוא עושה משהו, אומר, רגע, אבל אולי יש משהו אחר, אולי אני יכול לשפר את זה, וכו' וכו'. וכל תחושת רע שיש בעולם נובעת תמיד מנפרדות, מהתנגדות של שני כוחות. וכמו שיש בעולם מלחמות, וכמו שיש, כמו שהתרחשה מלחמת העולם הראשונה ומלחמת העולם השנייה, ככה בתוך כל אדם ואדם יש מצבים שהוא מגיע למצב שבו הוא מרגיש שממש מלחמת העולם מתרחשת בתוכו. ובמלחמת העולם מתרחשת בתוך האדם כאשר יש לו את הספקות ואת החוסר ודאות, ואין לו מושג מה לעשות, והוא לא יודע אם ללכת ימינה או ללכת שמאלה. הבן אדם מרגיש אבוד מכל הכיוונים. עכשיו, אם אנחנו נתבונן היטב על הסיטואציה הזאת, אנחנו נראה שיש שני סוגי מצבים. כי בדרך כלל, כל אדם ואדם, כשיש לו התלבטות, תמיד יש לו איזה סוג של תקווה. כי כל אחד יש לו תמיד איזה תקווה שאולי יום אחד הוא יצליח למצוא את עצמו, ואולי יום אחד הוא כן ימצא משהו טוב. כי גם האדם שהכי מיואש בעולם, שאומר אני הכי מיואש בעולם, גם הוא תמיד יש לו בתוכו את המחשבה שהנה יש איזה משהו אחד, שאם יהיה לי אותו אני ארגיש טוב. זאת אומרת, כל אחד ואחד, גם שהוא מיואש, תמיד יש לו בראש שלו איזה משהו שאומר, אם אני אצליח להגיע לדבר הזה, אני ארגיש טוב באמת. זאת אומרת שאף פעם האדם לא מגיע למצב של יאוש מוחלט. זאת אומרת, תמיד האדם אומר, נכון שממש רע לי, נכון שאני ממש מבולבל, אבל יש איזה משהו מסוים שאם יהיה לי אותו אני ארגיש טוב. עכשיו, וכמובן, ויש גם כן סיטואציה נוספת שתכף נסביר אותה, אבל קודם כל נלך על המקרה הפשוט יותר. כשבן אדם מרגיש מבולבל, בן אדם צריך לשאול את עצמו מה יכול לעשות לי טוב, מה הדבר שלדעתי יעזור לי, ופשוט למקד את האנרגיה שלו במה שלדעתו הוא חושב שיעשה לו טוב. כי ברגע שהאדם מרגיש רע, הרע נובע מכך שהאדם מתמקד בספקות שלו. זאת אומרת, יש לאדם ספק אם לעשות ככה או ככה, ויש לאדם התלבטות לגבי איזה דבר, ונכון שיש התלבטות, ונכון שההתלבטות הזאת גורמת להרגיש לאדם, או גורמת לאדם להרגיש רע, אבל האדם צריך לנסות להתמקד בדבר החיובי, או בדבר הטוב, שהוא חושב שאם הוא יעשה אותו, יהיה לו טוב. זאת אומרת, האדם צריך לשאול את עצמו, מהו אותו דבר, שאם אני אצליח להשיג אותו, יהיה לי טוב. זאת אומרת, נכון שיש לי ספקות, נכון שאני מבולבל, נכון שאני לא בטוח, נכון שאני מוסד למה אני חי, נכון, הכל נכון, אוקיי? אבל מהו אותו דבר, שאם יהיה לי אותו, אני ארגיש יותר טוב. וברגע שהאדם ברור לו מהו אותו נקודה, מהי אותה נקודה שאם תהיה לו אותה הוא ירגיש יותר טוב, האדם פשוט צריך למקד את האנרגיה שלו בלנסות להשיג את אותו דבר שיעשה לו טוב. עכשיו האדם שואל, כן, אבל איך אני יכול לדעת מה יגרום לי להרגיש יותר טוב? כי הרבה פעמים שבן אדם מבולבל הוא בכלל שוכח בכלל מה יכול לגרום לו להרגיש טוב. האדם מגיע לכזה מצב של ייאוש ותסכול שאין לו מושג מה יכול לגרום לו להרגיש טוב, ומבחינתו נדמה לו שלא משנה מה שיהיה הוא תמיד ירגיש רע. ואדם שואל את עצמו, טוב, מה אותו דבר שאם אני אעשה אותו, שאני ארגיש, מה אותו דבר שאם אני אעשה אותו, יוכל, או שאם אני אגיע אליו, אני אצליח להרגיש טוב? וכשבן אדם מתלבט מה יכול לגרום לו להרגיש טוב, התשובה היא די פשוטה. פשוט אדם צריך לנסות, בן אדם שואל את עצמו, מה אני יכול לעשות כדי לגרום לעצמי להרגיש טוב? והדרך למצוא תשובה לשאלה הזאת היא על ידי זה שהאדם מנסה להבין מה זה בכלל טוב עבורי. מה זה טוב? מה הוא אותו דבר שכשיש לי אותו אני מרגיש טוב? בן אדם צריך לקחת את כל המקרים שבהם הוא נהנה מהחיים,
או שבהם הוא פעם נהנה מהחיים, או שבהם אנשים נהנים מהחיים, אבל אני צריך לעשות להתבונן. מה זה אותו דבר שכשיש אותו אז האדם מרגיש טוב? ואם האדם מתבונן על הדבר הזה, אז הוא יראה שבעצם טוב מגיע מסוג של מילוי רצון. זאת אומרת, כשיש התנגדות בין הרצון, כשאדם רוצה דבר אחד וקורה דבר אחר, או כשאדם רוצה, או כשאדם רוצה משהו שלא קורה, או כשיש משהו שקורה שאדם לא רוצה אותו, זה בעצם נקרא, זה בעצם גורם לאדם להרגיש רע. ואדם צריך לנסות למצוא, ובעצם כשבן אדם מתבונן בזה, הוא בעצם מבין את המהות של הטוב. והמהות של הטוב זה סוג של אחדות הרצון. כי הטוב בסופו של דבר הוא לא חיצוני, הטוב בסופו של דבר הוא פנימי, הטוב בסופו של דבר הוא כאשר האדם מרגיש אחדות עם המציאות, ברצון. זאת אומרת, אם האדם רוצה את המציאות, זה נקרא טוב. זה נקרא טוב. מה זה טוב? טוב זה כאשר האדם רוצה את המציאות. ואדם צריך למקד את האנרגיה שלו, במקום לנסות לשנות את המציאות, האדם צריך לנסות למקד את האנרגיה שלו באיך אני מצליח להביא את עצמי למצב שבו אני ארצה את המציאות. כי אם האדם רוצה את המציאות, יש לו את הכל. ואם האדם לא רוצה את המציאות, אין לו שום דבר. בכל מקרה, זה לא משנה מה שיתנו לבן אדם בעולם. אם האדם מצליח לרצות את המציאות כפי מה שהיא, ולרצות אותה באמת, ומה זאת אומרת לרצות אותה באמת? לרצות אותה באמת, הכוונה היא שאני לא רוצה משהו יותר טוב, ושאני לא מפחד שיהיה פחות טוב. כי אם האדם רוצה, אומר, אני רוצה את המציאות, אני שמח בחלקי, אבל אני מאוד אשמח שיהיה יותר טוב. זה מה שאתה לא באמת רוצה את המציאות בשלמות. ולרצות את המציאות בשלמות פירושו שאדם ממש רוצה את המציאות עד כדי כך שהוא לא רוצה משהו יותר טוב. איך להגיע לזה זו שאלה אחרת, אבל בעיקרון לרצות את המציאות פירושו שאדם מגיע לתפיסת אחדות עם המציאות, שאדם אומר אני רוצה את המציאות כפי מה שהיא, שגם אילו יכולתי לשנות את המציאות הייתי משנה אותה שתהיה כפי מה שהיא ברגע הזה. זה נקרא לרצות את המציאות באמת. וגם שאדם לא יפחד לאבד. זאת אומרת, אדם יכול להגיד, כן, אני רוצה את המציאות בשלמות, אבל אני מפחד שלא יקרה, שלא יהיה מצב שבו יהיה לי פחות טוב. שזה גם כן, אדם לא באמת רוצה את המציאות, כי הוא עדיין חש פחד, הוא לא באמת רוצה את הספק, הוא לא באמת רוצה את האפשרות שאולי המציאות ישתנה. בן אדם צריך לרצות את המציאות בשלמות, ולרצות את המציאות בשלמות זה כולל הכל, כולל כל מה שיש בה. כולל זה שאני לא בטוח מה יהיה בעוד רגע, כולל זה שאין לי מושג מה יהיה איתי, כולל זה שיש לי ספקות, כולל הכל. אני צריך לרצות את המציאות בשלמות. ועיקר הדגש של האדם בחיים צריך להיות, במקום בלנסות לשנות את המציאות, צריך להיות בלנסות לשנות את המציאות הפנימית שבתוכו, כי בסופו של דבר האושר הוא פנימי. זאת אומרת, אם לדוגמה יגידו לבן אדם, כואבת לך הרגל ולא כואב לו הרגל, אז מה אכפת לו שאומרים שכואבת לו הרגל? ואם בן אדם כשכואבת לו הרגל יגידו לו לא כואבת לך הרגל, מה זה עזר לו שאמרו לו שלא כואבת לו הרגל? בסופו של דבר הכאב הוא תחושה פנימית. אותו דבר לגבי אושר. אם אתה מרגיש מאושר, זה לא משנה לך מה קורה בחוץ. אם אתה לא מאושר, זה גם לא משנה לך מה קורה בחוץ. כי בסופו של דבר השאלה מה אתה מרגיש בתוכך. וזה בעצם מה שאדם צריך למקד את עיקר האנרגיה שלו ולנסות לשנות את מה שקורה בתוכו. עכשיו, וברגע שבן אדם מבין את זה, בעצם הוא מבין מה זה טוב. כי טוב אמיתי פירושו לשנות את המציאות הפנימית. בן אדם צריך לנסות לשנות בתוכו את תפיסת המציאות שלו. בן אדם צריך לנסות להביא את עצמו למצב שבו הוא ירצה את המציאות בשלמות. עכשיו, מי שלא רוצה לעשות את זה, זה גם כן בסדר גמור. אבל מי שרוצה להרגיש, כי בן אדם יכול להגיד, לא בא לי לשנות את עצמי. מציאות מתאימה לי איך שהיא. אני לא מרוצה מהמציאות, וטוב לי עם זה שאני לא מרוצה מהמציאות. גם זה בסדר גמור. עד רבה זה עוד יותר להיות בשלמות עם המציאות. כי השלמות עם המציאות זה לא לרצות את המציאות בשלמות. השלמות עם המציאות זה דווקא להיות מסוגל להיות דבר ויפוכו, שאתה גם רוצה את המציאות, אתה גם לא רוצה את המציאות, ואתה עושה פה כל הזמן אתה משנה, וגם בזמנית אתה מרוצה מהמציאות איך שהיא. אתה אומר, מה שהמציאות טוב לי באותו מידה. אבל אף על פי כן, אם בן אדם אומר, לא, אני רוצה לרצות את המציאות, אני רוצה להרגיש טוב, אוקיי, אז תנסה לשנות דבר בתוכך. עכשיו, תנסה לשנות את התפיסה שלך את המציאות, תנסה לגרום לעצמך לרצות את המציאות כפי מה שהיא, ברמה כזאת שלא תרצה יותר טוב ושלא תפחד שיהיה פחות טוב. זה נקרא לרצות את המציאות באמת. עכשיו, ברגע שבן אדם מתבונן בדבר הזה, מלא הוא מבין מה אותו דבר, שאם אני אעשה אותו יהיה לי טוב. למה? כי אדם מבולבל בחיים, ויש לו ספקות, והוא לא יודע מה יהיה, והוא לא יודע אם ללכת ימין או ללכת שמאל, אבל לא יודע מה לעשות. וברגע שבן אדם מבולבל, הוא צריך לנסות להבין, רגע, מה שאני באמת רוצה זה להרגיש טוב. ולהרגיש טוב פירושו, שאני אצליח להביא את עצמי למצב, שאני באמת ארצה את המציאות. ולכן עיקר הדגש שלי צריך להיות, במקום בהתלבטות אם לעשות ככה או ככה, ובמקום להתעסק בחיצוניות, אני צריך להתעסק בפנימיות. כי כל המטרות של האדם בחיים, כל ההתלבטויות שלו, זה משום שהוא רוצה להרגיש טוב והוא לא יודע איך להרגיש טוב. ובן אדם, מה שבעצם הוא צריך לעשות זה לנסות להתמקד בעיקר. והעיקר זה לנסות לגרום פתויות שלו, זה משום שהוא רוצה להרגיש טוב והוא לא יודע איך להרגיש טוב.
ובן אדם, מה שבעצם הוא צריך לעשות זה לנסות להתמקד בעיקר. והעיקר זה לנסות לגרום לעצמך להיות באחדות עם המציאות מבחינה רגשית, שבן אדם הצליח להביא את עצמו למצב שבו טוב לממציאות כפי מה שהיא בכל רגע ורגע. זה בשם האדם צריך לשים לדגש שלו. זאת אומרת, שברגע שאדם, בן אדם מרגיש שהולך לאיבוד, בן אדם מרגיש שאין לו מושג למה הוא חי, ואין לו מושג פה, ואין לו מושג שם וכו' וכו', בן אדם משהו צריך לעשות, להגיד, אוקיי, רגע אחד, אני רוצה להרגיש טוב, אוקיי. ואיך אני יכול להרגיש טוב? על ידי שאני ארצה את המציאות. אז אני אנסה לגרום לעצמי לרצות איך לעשות את זה שאלה אחרת, עוד פעם, אבל עיקר הדגש של אדם צריך להיות ולנסות לגרום לעצמו לרצות את המציאות בשלמות. להגיע למצב שבו אדם חווה שהוא באמת רוצה את המציאות כפי מה שהיא בכל רגע. ובואו בעצם נאמר מה אמרנו. אמרנו ככה, בן אדם הולך לאיבוד, בן אדם מרגיש שהוא איבד את דרכו, מה לעשות? תשובה, תנסה לחשוב מה יגרום לך להרגיש טוב ותעשה את זה. אין לך מושג מה יגרום לך להרגיש טוב? אוקיי, תתבונן. מה זה טוב? טוב זה כשאני רוצה את המציאות. מסקנה, מה יגרום לי להרגיש טוב כשאני ארצה את המציאות. ולכן, מה המסקנה, מה לעשות כשאני מרגיש שהלכתי לאיבוד? פשוט לנסות להביא את עצמי למצב שבו אני ארצה את המציאות. עוד פעם, איך לעשות את זה? זו שאלה אחרת. אבל עיקר הדגש של האדם צריך להיות, זה איך אני גורם לעצמי להגיע למצב שבו אני באמת רוצה את המציאות כפי מה שהיא, שאני לא מפחד, שאני לא רוצה שיהיה יותר טוב ושאני לא מפחד שיהיה פחות טוב. שזה נקרא אחדות מוחלטת עם המציאות. עכשיו השאלה נשאלת, טוב, איך עושים את הדבר הזה? איך אני יכול להביא את עצמי למצב שבו אני באמת ארצה את המציאות כפי מה שהיא? והתשובה לשאלה הזאת נמצאת, נענה עליה, תוך כדי שנענה על השאלה הבאה. יש פה עוד שאלה, כי יש בעולם שני מצבים. המצב, שני מצבים. יש שני מצבים של אובדן דרך. מצב ראשון, שבו בן אדם מרגיש שהוא הלך לאיבוד, אבל הוא עדיין מאמין שיכול להיות שהוא ירגיש טוב. בן אדם אומר, כן, אם רק יהיה לי את זה ואת זה, אני ארגיש טוב. אם רק יהיה לי את זה ואת זה, אני ארגיש טוב. שזה מה שאמרנו לפני רגע. בן אדם מרגיש שהוא הלך לאיבוד, אבל עדיין הוא מאמין שיש איזה טוב שהוא יכול להשיג אותו. ואז אמרנו, אם טוב, אם יש איזה דבר טוב שאתה חושב שאתה יכול להשיג אותו, אז תנסה להשיג אותו. זה בעצם המצב הראשון. אבל יש במציאות שלנו עוד מצב. יש במציאות שלנו מצב שבן אדם הולך לאיבוד, והוא מגיע לסוג של ירוש טוטלי. זאת אומרת שכל מה שיציעו לו לא טוב עבורו. בן אדם מגיע למצב שבו לא משנה מה שתציע לו לא טוב עבורו. זאת לא משנה, תציע לו ככה הוא לא רוצה, תציע לו ככה הוא לא רוצה. בן אדם מגיע לירוש מוחלט מהמציאות, שלא משנה מה שיציעו לו הוא לא רוצה אותו. וזה בעצם מצב שבו האדם מרגיש שמכל הצדדים השקר סובב אותו. השקר והרע סובבים אותו. מה זאת אומרת? כי ברגע שהבן אדם מרגיש שהוא הולך לאיבוד, בעצם תמיד יש לו שביב של תקווה, שהוא אומר, כן, אם אני אעשה ככה וככה, יהיה לי טוב, אם יהיה לי ככה וככה, יהיה לי טוב. אבל יש מצב שבו האדם אומר, לא משנה מה שיהיה לי, זה יהיה לי רע, אני לא רוצה שום דבר, שום דבר לא רוצה, שום דבר לא יעזור לי. לא שהוא לא מאמין שיכול להיות, כי נחדד, אם האדם מאמין שיכול להיות שיהיה לו טוב, אז הוא עדיין עוד לא התייאש לגמרי, כי הוא אומר, כן, יש איזה משהו שאם יהיה לי אותו, יהיה לי טוב. אבל יש מצב של ייאוש מוחלט. מה זה מצב של ייאוש מוחלט? שבן אדם אומר, לא משנה מה שיהיה, אני מרגיש רע, לא משנה. ואני לא רוצה שום דבר. זאת אומרת, כל מה שתציע לי אני לא רוצה. זאת אומרת, גם אילו הייתי כל יכול, והייתי יכול לשנות את המציאות, גם כן לא הייתי רוצה שום דבר. לא רוצה שום דבר, אתה לא יכול להציע לי שום דבר. דיינו, האדם מגיע למצב שלכל מקום שהוא מסתובב, הוא בעצם חווה סביבו חושך ושקר ורע. תכף נסביר למה סוג של שקר, למה סוג של שקר, כי אדם חווה סוג של התנגדות. כל דבר אני לא רוצה אותו, כל דבר אני לא רוצה אותו, כל דבר אני לא רוצה אותו. והשאלה הנשאלת היא, מה עושים במקרה קיצון? כי כבר הסברנו שרוצים לבדוק אם פתרון מסוים הוא נכון או לא, פשוט בודקים אותו במקרה קיצון. כי חשיבה לדוגמי, חשיבה חיובית לדוגמה לא תעבוד כאן, או להסתכל בחצי הכוס המלאה לא תעבוד כאן, או ללחוץ את הרגע לא יעבוד כאן. כל הטריקים הכי חזקים בעולם של חשיבה חיובית, להסתכל בחצי הכוס המלאה, אמונה בעצמך, כל הדברים האלה, דמיון מודרך לא יעבדו כאן. כי יש מצב קיצון שבו אדם לא רוצה שום דבר. אומר, כל מה שתציע לי, כל מה שאפשרי לא מעניין אותי. ולא כל מה שתציע לי, אלא כל מה שיכול להיות מוצע לי לא מעניין אותי. בן אדם אומר, אני לא רוצה שום דבר שקיים במציאות, שום דבר. גם אם אני הייתי בכבודי ובעצמי מנהל את המציאות, לא רוצה שום, לא, מעדיף להתפטר, מעדיף לעזוב, לא רוצה שום דבר במציאות.
ובמקרה כזה לא יעזור להגיד לבן אדם תחשוב בחשיבה חיובית או תאמין בעצמך או תהיה אופטימי, כי אופטימי למה? אני לא רוצה שום דבר. תחשוב, תסתכל על חצי הכוס המלאה, אבל אין חצי כוס מלאה, כל הכוס ריקה. תחיה את הרגע, אבל אני לא רוצה לחיות את הרגע. תשכח את העבר, אבל אני לא מוטרד מהעבר, אני מוטרד מההווה. אל תחשוב על העתיד, אבל לא מטריד אותי העתיד, מטריד אותי ההווה. יש מצב שבו אדם הוא נמצא בייאוש טוטלי. ובעצם כשאנחנו רוצים לבדוק אם שיטה מסוימת היא נכונה או לא, אנחנו צריכים לבדוק אותה על המקרה קיצון. ובעצם השאלה היא, זה מה עושים במקרה קיצון כזה שבו אדם לא רוצה שום דבר המציאות, שום דבר המציאות הוא לא רוצה. והתשובה שבעצם ניתן לשאלה הזאת, היא בעצם התשובה לאיך בן אדם יכול לגרום לעצמו לרצות את המציאות כפי מה שהיא. כי אם אנחנו נעמיק את העניין, אנחנו נגלה שגם בן אדם שומר, אני לא רוצה שום דבר במציאות, המהות של העניין היא, תמיד יש משהו שהוא כן רוצה. הדבר שאתה אותו אתה כן רוצה, או שלא היית מסרב אליו, זה לרצות את המציאות. נכון שאתה אומר שאתה לא רוצה שום דבר, אוקיי. דהיינו, אתה רוצה לרצות את המציאות. אתה אומר, אני מרגיש שרע טוטלי כי אני לא רוצה את המציאות. מסקנה, מה אתה באמת רוצה? לרצות את המציאות. זאת אומרת, שלא יצויר שהיית רוצה את המציאות, שאלה איך, נכון, אבל לא יצויר שהיית רוצה את המציאות, לא הייתה בייאוש טוטלי. זאת אומרת שהבעיה שלך היא לא עם המציאות, הבעיה שלך היא עם זה שאתה לא רוצה את המציאות. ובעצם, אם אתה תרצה את המציאות, אתה תרגיש טוב באמת. זאת אומרת שהפתרון הוא בעצם בלרצות את המציאות. עכשיו הבן אדם שואל, טוב, מה אני יכול לעשות? איך אני עכשיו יכול לרצות את המציאות? זאת אומרת, בוא נחדד את העניין. תמיד שבן אדם הולך לאיבוד, תמיד יש איזה שביב של תקווה. השביב של התקווה הוא זה שתדע לך שאם תצליח להביא את עצמך למצב שבו תרצה את המציאות, יהיה לך טוב. זה השביב של התקווה. בן אדם צריך להביא את עצמו למצב שבו ירצה את המציאות. עכשיו השאלה נשאלת איתו, מה אני יכול לעשות כדי לרצות את המציאות? ומילת המפתח היא המילה אמת. אמת. למה אמת? ומה זאת אומרת מילת המפתח היא אמת? הרעיון הוא שברגע שבן אדם מגיע למצב של אוש מוחלט, אובדן דרך מוחלט, שום דבר הוא לא רוצה אותו, שום דבר לא משמח אותו, מצב קטסטרופלי מה שנקרא, מצב של אובדן דרך, איבוד שליטה וכו', זה המצב שבו הדבר היחיד שיכול לעזור לבן אדם זה לחפש את האמת. מה זאת אומרת לחפש את האמת? מאוד פשוט, יותר פשוט מה שנדמה. בן אדם צריך לקחת את הקשיים שלו ולבדוק האם הם אמיתיים או לא. מה זאת אומרת? כל בן אדם, ובעצם בזה גם כן נסביר איך בעצם לצאת מכל סוגי האובדן דרך שיש בעולם ומכל סוגי הלבטים וקפטויות והספקות והפחדים, הדמיונות והבעות והשאלות. כל הדברים כולם נפתרים עם המילה האמת. מה זאת אומרת? רגע שיש לבן אדם בעיה רגשית, בן אדם צריך להתבונן ולשאול את עצמו מה השורש של הבעיה הרגשית הזאת. מה השורש? זאת אומרת, בן אדם הרי לא נולד עם בעיה רגשית. בן אדם גדל, יכול להיות שהוא נולד עם בעיה רגשית, אבל היא עוד לא מפותחת שהוא היה קטן. הרעיון הוא שבן אדם, שהבעיה הרגשית כל הזמן גדלה. ובן אדם צריך לשאול את עצמו על מה בעצם, על איזה הנחות יסוד מבוססת הבעיה הרגשית שלי. זאת אומרת, זה שאני לא רוצה את המציאות, ממה זה בעצם נובע? מה הסיבה? למה אני לא רוצה את המציאות? ואם בן אדם מתבונן בדבר הזה, בן אדם בעצם צריך לנסות לגלות מהם אותם כוחות מנוגדים שבגללם אני לא רוצה את המציאות. מהם אותם כוחות מנוגדים שהם אלה שיוצרים את הספק, שהם אלה שיוצרים את האובדן שליטה. בן אדם צריך לבדוק, אוקיי, מה הנחות היסוד שאלמלא הן לא הייתי מרגיש רב. לדוגמה, בן אדם, דוגמה נגיד, רוצה למצוא עבודה, והוא לא מוצא עבודה. יש לו דיכאון, אני לא מוצא עבודה, לא מוצא עבודה, לא מוצא עבודה. אוקיי, ואז בן אדם אומר לעצמו, בוא נבדוק רגע אחד, מה הנחות היסוד שגורמות לי להרגיש רע, ושבן אדם בודק את הדבר הזה, אז מה הנחות היסוד? אני מניח שאני צריך למצוא עבודה, אני מניח שאני צריך למצוא עבודה עכשיו, אני מניח שאני צריך למצוא עבודה במשכורת כזאת וכזאת, אני מניח שאני צריך למצוא עבודה כזאת וכזאת, ואין לי מושג איך למצוא את העבודה הזאת, ואני מניח שאני לא יכול למצוא את העבודה הזאת, ואז נוצר רע. האדם צריך לשאול את עצמו, האם הנחות היסוד שלי נכונות? לדוגמה, בן אדם חולה, בן אדם מנסה להיות בריא ולא מצליח. בן אדם מרגיש רע, אבל למה הוא מרגיש רע? לא בגלל שהוא חולה. בגלל שיש לו שתי הנחות יסוד מנוגדות. הנחת יסוד אחת שלו אומרת שהוא צריך עכשיו להיות בריא, או שזה מה שגורם לו לרצות להיות בריא. כי אם הבן אדם אומר לעצמו, אני עכשיו צריך להיות חולה, מסיבה כלשהי, למה אני צריך להיות חולה? לא יודע. אבל בן אדם, תמציא למה אתה צריך להיות חולה. אז ממילא בן אדם לא היה רוצה להיות בריא, ואז ממילא לא היה מפריע לו שהוא חולה. זאת אומרת שהאדם מניח שהוא צריך להיות בריא כרגע, האדם מניח שהוא לא יכול להיות בריא כרגע, ואז האדם יש לו עכשיו התנגדות, אני רוצה להיות בריא, אני לא בריא, יש פה התנגדות.
וכן הלאה וכן הלאה. בן אדם לא מוצא זוגיות, בן אדם לא מוצא, לא מצליח לפנך את הלדים שלו, בן אדם לא מצליח להסתדר עם, עם בן זוג, בן אדם לא מצליח להסתדר, כל בעיה ובעיה. הבעיה נוצרת לא בגלל המציאות, בגלל הנחות, לא מצליח לפנך את הלדים שלו, בן אדם לא מצליח להסתדר עם, עם בן זוג, בן אדם לא מצליח להסתדר, כל בעיה ובעיה. הבעיה נוצרת לא בגלל המציאות, בגלל הנחות יסוד, בן אדם מניח שהמציאות צריכה להיות ככה, מניח שהמצב לא ככה, ואז נוצר פה הבלגן. ובן אדם, ברגע שיש לו איזה בעיה, הוא צריך לבדוק את הנחת היסוד. מה הנחת היסוד שיוצרת לי את הבעיה? לדוגמה, אני רוצה שהמציאות תהיה בצורה מסוימת, והמציאות לא כזאת. זאת אומרת, יש פה שתי הנחות יסוד. א', אני מניח שהמציאות צריכה להיות ככה, שככה זה יותר טוב, וב', אני מניח שהמציאות כרגע לא ככה. אז בוא נניח לרגע אחד שבאמת המציאות לא ככה. נניח שבאמת המציאות לא ככה. עכשיו בוא נבדוק את הנחת היסוד שאני צריך שהמציאות תהיה כפי מה שאני רוצה, או שהמציאות תהיה דווקא ככה ולא אחרת. איך אפשר לבדוק דבר כזה? אני אומר, כן, אני מניח שאני צריך למצוא עבודה, אני מניח שאני צריך ככה וככה, אני מניח. איך לבדוק אם באמת זה נכון או לא? אז קודם כל אמרנו שהסבל נוצר מההתנגדות. בן אדם מצד אחד מבין שהוא חולה, מצד שני הוא מבין שהוא רוצה לו דברים, ואז נוצר פה סבל. בן אדם מבין ככה, מבין ככה, ואז נוצר סבל. ובן אדם צריך לבדוק, האם הנחת היסוד הזאת שאני מניח שאני צריך להיות בריא, האם הנחת היסוד הזאת שאני מניח שעכשיו אני צריך ככה וככה, שעכשיו דווקא, שאני צריך שזה דווקא ככה ולא אחרת, האם הנחת היסוד הזאת נכונה או לא? ואיך בן אדם יכול לבדוק אם הנחת היסוד הזאת נכונה או לא? בצורה מאוד פשוטה. בן אדם מאוד פשוטה. בן אדם שלוש אותיות שואל את עצמו למה? למה אני מניח שהמציאות היא ככה? לדוגמה, בן אדם מרגיש שמבזים אותו. בן אדם מרגיש שכולם שונאים אותו. והבן אדם אומר, אוקיי, אני רוצה שיאהבו אותי, אני לא אוהבים אותי, ולכן רע לי. בן אדם צריך לשאול את זה רגע אחד. למה אני חושב שמבזים אותי? האם באמת מבזים אותי? האם באמת חושבים עליי את זה? האם זה באמת משנה? בן אדם צריך לשאול את עצמו תמיד המילה למה. למה אני בכלל רוצה את הדבר הזה? מה הסיבה? למה אני רוצה ככה ולא אחרת? מה הסיבה? למה? זה באמת חשוב? באמת זה קריטי? ואם זה יהיה ככה או ככה, זה באמת קריטי? שברגע שהבן אדם יתבונן מספיק על הנושא של הלמה, ואני אחדד יותר מזה, לא רק אם בן אדם יתבונן על הלמה אני רוצה את זה, אלא גם אם בן אדם יתבונן על הלמה אני חושב שהמציאות היא ככה. זאת אומרת, ואני אחדד, אם בן אדם ישאל את עצמו מספיק פעמים למה אני רוצה ככה ולא אחרת, הוא בסוף יגיע לסוג של השתרות הרצון. בן אדם יגיד, וואלה, זה באמת לא משנה אם זה ככה או ככה. ואם בן אדם, ועכשיו אני אחדד את זה גם לצד השני, בן אדם שרואה מציאות כלשהי, רואה מולו משהו, ושאל את עצמו, רגע, למה אני חושב שזה ככה ולא אחרת? למה אני חושב שהמציאות היא ככה ולא אחרת? אם הוא ישאל את עצמו את השאלה הזאת מספיק פעמים, הוא גם כן יגיע להשתוות, הוא יגיע למצב שבו יגיד, כן, וואלה, זה באמת יכול להיות ככה, יכול להיות שזה ככה. עכשיו, בפועל, בחיי היום, בן אדם לא נמצא בפרספקטיבה של ההשתוות. בן אדם אומר, לא, אני רוצה ככה, והמציאות היא ככה, ולכן עכשיו ננסה לשנות אותה. כי אם האדם היה תמיד בתודעה של השתוות, ותמיד הוא היה בפרספקטיבה שהכל אחד, וזה לא משנה אם זה ככה או ככה, ובכלל המציאות זה לא משנה אם היא ככה או ככה, ובכלל היא אחד, בו זמנית היא הכל, במילה לא היה פה שום אינטראקציה בעולם. אבל הרעיון הוא שברגע שהאדם מרגיש רע, מה שהוא צריך לעשות זה פשוט לנסות לעשות בירור של הרצון העצמי של הבן אדם. צריך לשאול את עצמו למה, למה אני רוצה את זה, למה אני לא רוצה את זה, מה הסיבה? ולא להגיד, כן, אני רוצה את זה כי, רגע, אבל זה עצמו למה, רגע, מה הסיבה בכלל מלכתחילה שאני רוצה ככה וככה? אפילו נלך על הרצון הבסיסי ביותר. בן אדם אומר, כן, אני רוצה להרגיש טוב, ואת זה אני לא רוצה, לכן אני חושב שצריך לשנות את המציאות. הרצון שלי נובע מכך שאני רוצה להרגיש טוב. בן אדם צריך לשאול את עצמו רגע אחד, אבל למה אני רוצה להרגיש טוב? מה גורם לי לרצות להרגיש טוב? מאיפה בא הרצון הזה? בן אדם צריך לנסות לגלות מאיפה בא הרצון הזה, ומי שיתבונן בדבר הזה, מאיפה בא הרצון להרגיש טוב, הוא בסוף יגלה שהרצון עצמו להרגיש טוב נובע מתפיסת מציאות מסוימת. זאת אומרת, האדם תופס את המציאות כנפרדות, יש אני ויש לא אני, יש טוב ויש רע, יש אני רוצה ויש אני לא רוצה וכו' וכו', והדברים האלה יוצרים אצל האדם את האני רוצה להרגיש טוב. כי אם אני זה אחד עם הכל, ואם הטוב והרע הם אחד, ואם הרוצה והלא רוצה הם אחד, ואם הכל אחד, אז לא שאך אני רוצה להרגיש טוב, ולא שאך אני מפחד להרגיש רע. אלא מה? שאני לא תופס את המציאות, אלא מה? שאני תופס את המציאות בצורה מסוימת, וממילא אני רוצה להרגיש טוב. מסקנה, אילו הייתי תופס את המציאות אחרת, ממילא הייתי מרגיש טוב גם בלי לרצות להרגיש טוב. כי להרגיש טוב זה כשאתה לא רוצה להרגיש טוב. להיות מאושר זה כשאתה מפסיק לרצות להיות מאושר. מאושר הוא זה שהפסיק לרצות להיות מאושר, אבל בשלמות, לא ב... כן, הפסקתי לרצות להיות מאושר, אבל אני לא אסרב להיות מאושר. בן אדם שבאמת בלב שלם לא מעניין אותו יותר האושר, זה נקרא בן אדם מאושר.
ואמרנו שהדגש, מה שאמרנו, הוא על המילה אמת. בן אדם צריך לבדוק על כל דבר מה האמת. האם באמת המציאות היא כך? האם באמת הדברים נפרדים? האם באמת יש הבדל מהותי בין הטוב לרע? האם באמת זה משנה הרצון שלי? נכון שאני רוצה ככה, אבל האם זה באמת משנה? ואם זה יהיה כך או אחרת, האם זה באמת משנה? זה באמת משנה? זה באמת כל כך קריטי הדבר הזה? עכשיו, בפרקטיקה, ביום יום, האדם כן עושה את הפעולות שלו מתוך מחשבה שזה משנה וזה טוב וזה רע וכו'. אבל כשבן אדם מגיע לזה מצב של צרה ואובדן דרך, המילה העיקרית שבה אדם צריך להתמקד זה במילה האמת. בן אדם צריך לשאול את עצמו מה האמת. האם באמת המצב הוא כזה? האם באמת אני צריך את הדבר הזה? הרעיון הוא בסיסי, הלוגיקה לפתרון בעיות בכל התחומים, בפרט לנושא של אובדן דרך או ספקות וכו', היא מאוד פשוטה. בן אדם צריך לבדוק מהם הנחות היסוד שעליהן מבוססת את הבעיה. מהם אותם דברים שאני מניח שהם גורמים לכך שתהיה בעיה. ובן אדם צריך לבדוק האם הנחות היסוד עליהם אמת. אני מניח שהמציאות צריכה להיות ככה. האם זה באמת? האם באמת המציאות צריכה להיות ככה? אני מניח שאני רוצה ככה. האם באמת אני בכלל רוצה ככה? בן אדם אומר, כן, אני רוצה, אבל אתה בכלל בטוח שאתה רוצה? בדקת אם אתה רוצה? למה אתה רוצה? מה הסיבה שאתה רוצה? וברגע שבן אדם מתבונן בדברים האלה, בסופו של דבר הוא מגיע לסוג של השתוות רגשית, ואז הוא מגיע לסוג של אחדות עם המציאות. אחר כך הוא גם מצליח להיות דבר ביקוחו, שהוא גם רוצה את המציאות ולא רוצה את המציאות ועדיין רוצה אותה. זאת אומרת, יש לו גם מצבים של אני רוצה את המציאות, גם מצבים שאני לא רוצה את המציאות, ואף על פי כן מבחינתו זה אחד. אבל קודם כל בבסיס, בן אדם צריך להגיע להשתוות של הרצון, בן אדם צריך להגיע למצב, להתחבר לתוך נקודה פנימית שבתוכו, על ידי השאלה למה, למה אני רוצה את מה שאני רוצה, מה הסיבה שאני רוצה את מה שאני רוצה, למה אני חושב את מה שאני חושב, מה הסיבה, האם זה באמת ככה, האם אני באמת רוצה את זה, האם זה באמת חשוב לי, האם זה באמת קריטי. ועל ידי הדברים האלה אדם מגיע להשתוות. וכשבן אדם מגיע להשתוות, אז במילה אין לו שום שאלה ושום תשובה, והוא נהנה מהחיים באמת. ושיהיה לכולם המשך יום טוב, תודה.